קשה להאמין שאומרים... בבקשה. תודה, אדוני היושב-ראש. חבר הכנסת, סליחה, עורך הדין ללום, בבקשה. אנשים ישבו בכלא. לא כדאי לך, תאמין לי. בסדר, אבל אנשים שישבו בכלא הם נציגים... לא, אליי, הסתכלו אליי, חברים. והם ישבו בכלא. גברתי, תודה רבה. בבקשה, עורך דין ללום. אני רוצה לענות לכמה נקודות, כי טלי מאוד אוהבת להחזיר אותנו לעניין החוקי, אז בואו נעמיד... אנחנו בוועדת כנסת פה לא, טלי, אבל עכשיו הוא בזכות דיבור. אבל תשמור על כבודי. אני שומר על כבודך, אני שומר כל הזמן. הוא רשאי לצטט, אל תזכיר שמות. תגיד, נאמר בוועדה. חברת הכנסת גוטליב אוהבת לקחת אותנו אל החוק. וחוק מבקר המדינה, מה לעשות, גם אני חטאתי בחטא שלה וגם אני עורך דין. למבקר המדינה יש סמכות, כשהוא רואה בדוח שלו משהו לא חוקי, לפנות ליועץ המשפטי לממשלה ולבקש ממנו לפתוח חקירה פלילית ולכן צריך את זה. דבר ראשון. דבר שני. לא, זה חובה. נכון. והתגלה עבירה פלילית, חובה עליו. ודבר שני, יש כרגע קובץ שבדוח מבקר המדינה של 2011 שאני יזמתי, יש זיוף של קבצים. בהלכה יזמנו את זה. אנחנו, עכשיו יש לנו קובץ של עיריית ירושלים שמעיד את הכל. את כל מה שהם הכחישו בדוח הקודם יש עכשיו. ולכן צריך... יש זיוף של הופיע בדוח הקודם? יש לכאורה עבירה פלילית. זה עבירה פלילית. הם הסתירו לכאורה עבירה פלילית, אני נזהר בלשוני. הגשת תלונה במשטרה על הקובץ המזויף הזה? הגשת תלונה במשטרה על זה? אני אומר לך, לא יעשה כלום. אני מוכנה להגיש למשטרה תלונה אם אתה רוצה, אין לי בעיה. לא צריך, אין צורך. למה אין צורך? רגע, למה אין צורך? כי משטרת ישראל אומרת שזה לא משהו שהיא צריכה לחקור. נכון. היא לא חקרה אף פעם. מי שיכול לחייב... גברתי, תאמיני לי, הייתי שם דקה וחצי. הגשת תלונה על זה, על הדוח המזויף? אני ניסיתי ולא הצלחתי. גברתי, הייתי שם דקה וחצי. שואלת אם הוגשה תלונה. היא יכולה לא להגיד, אבל כשתוגש תלונה על היועץ המשפטי לממשלה, היא יכולה לחייב את המשטרה. אני שואלת אם הוגשה תלונה. אדוני היו"ר, הוגשה תלונה? אני לא. רוצה להמשיך. הוגשה תלונה, הנה, אדוני? אנחנו נשמע מעורך דין ללום. הוגשה תלונה, עורך דין ללום? אני ממשיך. אבל למה לא עונים על זה? תני לו לדבר, טלי, אנחנו רוצים לשמוע. הוגשה תלונה, אני שואלת. תביעות בפני בית המשפט. לא תביעות אזרחיות, אני שואלת אם הוגשה תלונה. טלי, אנחנו לא את רוצים בקריאה טיפול שנייה. נקודתי. אין כרגע תלונה. אז תודה רבה שענית לי. העניין פה זה לא... בבקשה, אין תלונה. אני מזמין אותך להגיש, טלי, על זיוף מסמכים. טלי, רוצה שנגיש ביחד תלונה? זה לא מדויק. עורך דין ללום, רגע, אני מבקש שקט באולם הוועדה. עורך דין ללום ברשות דיבור, אל תפנה לחברי כנסת, דבר אליי בבקשה. אדוני, זה לא מדויק שאין תלונה, כי יש תלונה. התנועה לאיכות השלטון הגישה תלונה, וגם יש פנייה של חבר הכנסת קינלי טור פז ליועצת המשפטית לממשלה לפתוח חקירה. אז יש גם את זה, גברת עורך דין, חברת הכנסת, עורכת הדין גוטליב, גם את זה יש. לגבי השאלות שלך, מה עם ש"ס? אז נכון, אני לובש חליפה ועניבה, אבל אני לא מש"ס, זה נכון. אני לא יודע למה הם לא פה. בוועדה הקודמת בא לפה איזה אחד מהם, איזה חבר כנסת מטעמם, שכנראה הפעם הבריחו אותם והביאו תגבורת מהליכוד. לא, הם לא יכולים להשפיע. הם לא חברים בוועדה, אדוני. הם לא חברים בוועדה, הם לא מצביעים. אני חבר בוועדה. בצלאל הוא חבר בכל מקרה, אדוני היושב ראש, אני רוצה להמשיך. זה מה שהוא אומר. זה שש"ס לא נמצאים פה. חסר אחד, חבר הכנסת מש"ס, הוא חסר, הוא לא יכול להעביר את זכות ההצבעה שלו לסיעה אחרת. נכון, ולכן אני אומר, אבל לכן הם גייסו יותר מהליכוד כרגע, כי אני כל השבוע האחרון. לא, אי אפשר. כל השבוע האחרון. אבל הוא אומר, לא משנה, הוא אומר שאין פה חבר כנסת של ש"ס. אי אפשר יותר. טלי, אני יודע לנהל את הישיבה, ניהלתי כמה דברים בחיים שלי. אני רוצה להגיד לך יותר מזה, הם לא רק גייסו את הח"כים של הליכוד, הם גם גייסו את הח"כ הערבי, מהמפלגות הערביות שלו יגיע לפה. אפילו הוא, קיבלתי הודעה מהסיעה שהוא אחראי לשבת כאן בשולחן, שהוא לא יגיע בגלל שלא מעניין אותם מלחמות של חרדים בחרדים. אז זה כנראה שיקולים של ועדת כספים, לא ועדת פה, אז אני לא יודע מה השיקולים שיש שם. בכל מקרה, זה שש"ס לא פה, לא פותר מסיעת הליכוד, שהיא סיעה של העם, שהיא סיעה שמייצגת את עצמה כסיעה של מזרחים במדינת ישראל, ככה לפחות הם מציגים את עצמם. להימנע ולהפריע בפעולות של מאבק באפליה בחינוך החרדי בישראל. אני רוצה לומר, חבר הכנסת רוט מאגודת ישראל היה כאן ויצא. הוא
הוא בא מאמריקה, את הבנות שלו לא היו מקבלים כי הוא אמריקאי. חבר הכנסת אילוז מהליכוד, צרפתים שאתה מייצג אותם, לא מתקבלים לבתי הספר. ואני לא רוצה לדבר על חד-הוריות או לא חד-הוריות לכל מי שנמצא כאן. גם חד-הוריות לא מקבלים, מנימוקים זרים, מוזרים, משוגעים. ואת כל הביזיון הזה, שרי החינוך במדינת ישראל כבר עשרות שנים הם מהליכוד. אז מספיק לתרץ לנו תירוצים. הוועדה לא צריכה לקרוא לליכוד כדי לטפל בזה, הליכוד צריך לטפל בזה. אנחנו לא צריכים לקרוא לש"ס כדי שטפל בזה. משפט לסיום בבקשה. משפט לסיום. אז מספיק, צריך דוח ועדה של מבקר המדינה, ואדוני היועץ המשפטי למבקר המדינה, אני פונה אליך, המבקר, לא צריך קריאה של הוועדה הזאת כדי לחקור. יש כאן מספיק נתונים כדי לחקור. גם אם שיקולים קואליציוניים הזויים יפילו את ההצעה היום, אני מבקש ממך, אני זמין, אני אבוא לכבוד המבקר ואציג לו אותם. תודה. וחייב דוח מבקר מדינה. די, יש לי גם את הסמכות הזו, אל תדאג. זה לא הדוח. לא, די, טלי. את בקריאה שנייה, אני מה זה תופס את עצמי? אני רק, מה זה תופס? לדיוק ההיסטורי בקריאה שמינית. שבועיים אני מנסה למצוא פתרון. אז בסוף שולחים, באמת, את מבינה, כאלה שהיו צריכים להיות פה ולהצביע בורחים מהבושה. עורך דין יעקב ביטון, בבקשה, אדוני. אני מבקש שקט, לא להפריע לו. הייתי רוצה להקריא, לתת תזכורת. שהם כמה... רק תציג את עצמך בשביל... עורך דין יעקב ביטון, אני מתנדב בעמותת נוער כהלכה, אני מייצג בתביעה הייצוגית את עמותת נוער כהלכה. אישרו לכם את התביעה הייצוגית פה? סליחה על השאלה? אני רוצה להקריא כמה ציטוטים מתוך אותו קובץ שדיברנו עליו, ושישב כאן נציג עיריית ירושלים שבוע שעבר, והוא אמר, זו יוזמה פרטית של איזושהי עובדת שאף אחד לא אישר. אז אני אומר, עברנו על הקובץ בעיון, הקובץ הזה הוא קובץ שעובדים עליו כמה עובדי עירייה, ומזינים אותו כמה עובדי עירייה יחד, זה לא קובץ של עובדת אחת. אז אני אקריא ציטוטים קטנים לתזכורת. הם כותבים על בת מסוימת, נישואים שניים על ההורים שלה, וכרגע פרודה גם ממנו, האמא, זה מעניין את העירייה, תלמידה גדולה ושמנה, מוכשרת ומתוקה, פיקנטית, רוצים את קוק, זה סמינר אשכנזי, ויהיה לה טוב קוק, ויצמן מתאים לה, זה סמינר ספרדי. אני רוצה לתת לכם עוד ציטוט. אמא גרושה, נישואים שניים, תלמידה עדינה, צריכה מקום לא מלחיץ ואיכותי. אני לא אקרא הכל כדי לא לחשוף דברים. אני רוצה לקרוא לכם עוד ציטוט. רוצה ישן או חדש? זה שני סמינרים אשכנזים גדולים. ומתאים. לא הולך. תלמידה טובה. בית אברכי. ותכלס לא הולך. כנראה בגלל אחוז